מבסס חוסר המשחק העניין שקרה באמת הסקילים שיש פה. אני חושב שהסקיל הכי יותר זה הסקיל של סקיל, אבל גם הסקיל של מגדל. מגדל כנפה. זה של בוק מכירה. השאלה אם ראיתם את הסרטון או לא ראיתם את הסרטון. האמת שזה ממש קשה להוריד את זה, לקח לי הרבה זמן להצליח להוריד את זה, כי זה מסובך, צריך להוריד אפליקציה שצריך מישהו שיש לו את האפליקציה הזאת, שיסרוק קוד QR של שאותו בחור יהיה חצי שנה שיהיה לו את האפליקציה. זה ממש מסובך, לקח לי כמה שעות להצליח ולהוביל את הברול סטארס הזה, זה לא פשוט, זה לא רק לשנות את זה. אני חושב שיש מצב שמתישהו זה כן יגיע לארץ, כאילו לגרסה הגלובלית, אני לא בטוח לגמרי, אבל אני חושב שזה יגיע, כי הסכים לא מטורפים, אבל בפנים אין להם בכלל שום זכר לבוקסות, אני לא יודע, שם הכל עובד בצורה שונה לגמרי, הם רק עכשיו התחילו את זה של הפיראטים. הנה, יש בו משהו, אוקיי, הוסיפו את בוקסות. עושים פה עכשיו את בוקסקול, אבל כנראה שהזמנים של האיבנטים שלהם הם שונים לגמרי. אני לא חושב שזה דבר, אבל הזמנים פה שונים לגמרי, אולי נמצא פה... Uncle Lou is here for you! Young flies, Uncle Lou needs a rest. Uncle Lou is here for you! Це тобі